שלום לכולם, זהו סרטון הסבר על האתר wmz365.co.il. אז ככה נעשה את זה בקצרה ושהכל יהיה מובן. אנחנו רוצים להירשם, אחרת אנחנו לא נוכל לקנות. אנחנו עושים הרשמה. כאן אנחנו רושמים את השם הפרטי שלנו, כאן אנחנו רושמים את השם משפחה שלנו. הכל חייב להיות אמיתי, אחרת אתם לא תוכלו לא להמיר, לא לקבל ולא למכור את הווב מאני שלכם. אימייל, אתם רושמים את האימייל שיש לכם גישה אליו, כי לשם אתם תקבלו מכתבים. סיסמה, כאן אתם רושמים את הסיסמה שלכם, שימו לב שהאותיות לא יהיו גדולות. סיסמה שנית, אתם רושמים אותה עוד פעם, יירשם. זהו, אנחנו רשומים, עכשיו אנחנו גם נקבל אימייל שנרשמנו בהצלחה. עכשיו ככה, זה המשרד האחורי שלנו, כאן אנחנו רושמים את מספר הטלפון שלנו. סליחה, את מספר הטלפון אנחנו לא חייבים, אבל רצוי להוסיף אותו. מספר הארנק, רושמים את המספר הארנק WMZ שלנו, מעדכנים. לאחר מכן אנחנו הולכים לכאן, מעדכנים את חשבון הבנק שלנו, שממנו אנחנו נבצע הפקדות, או אליו אנחנו נרצה למשוך את הכסף. שם בנק, בנק פועלים נגיד, סניף, מספר הסניף שלו, מספר החשבון ושם בעל החשבון. מעדכנים, הולכים הלאה. תראו, זה המקום הכי חשוב באתר. אם לא תעשו את זה, לא תוכלו להשתמש באתר. אז ככה, קודם כל אתם צריכים כאן להעלות את צילום התעודת הזהות שלכם. אתם חייבים להעלות אותו ככה שאנחנו נבין מה רשום שם, אחרת אנחנו לא נאשר לכם את החשבון. לאחר מכן אתם מעלים את צילום כרטיס האשראי שלכם. גם כן שאנחנו נבין מה רשום שם, ורק דרך כרטיס האשראי הזה אתם תוכלו לקנות ווב מאני באתר. חשוב לציין, אנחנו האתר היחידי בארץ שמוכר ווב מאני עד 12 תשלומים. נגיד קנית $1,000 ב-12 תשלומים, את הכסף אתה מקבל ישר, ואת זה אתה משלם ב-12 תשלומים, שכך זה הרבה יותר קל מאשר לשלם את כל זה בסכום אחד. עכשיו הלאה. אם אנחנו רוצים לרכוש ווב מאני, יש לנו כאן שתי אפשרויות כרגע, עוד מעט אנחנו נוסיף גם אפשרויות אחרות, כמו דואר וכל מיני דרכים דרך האינטרנט. אז ככה, אם אני רוצה לרכוש ווב מאני דרך כרטיס אשראי, כאן אני רושם את הסכום, נגיד 4,500 שקל, כאן זה יתווסף לי כשקלים, כשאנחנו נמשוך את זה, אתם תמשכו את זה לפי השערים של האתר. לתשלום, חשוב לציין, אתם חייבים לרשום את כל הפרטים הנכונים, כולל שם מלא, תעודת זהות ושלוש ספרות אחרונות, אחרת או הכרטיס לא יעבור, או אנחנו לא נאשר לכם את ההפקדה. וחשוב לציין שאתם יכולים לשלם רק עם הכרטיס שאיתו העליתם את התמונה שלו לאתר, איפה שהראיתי לכם מקודם. כאן אתם רושמים מספר כרטיס, פה אתם בוחרים תוקף, 3 ספרות, והכי חשוב, הנה מספר התשלומים. כאן אתם רואים עד 10 תשלומים, בקרוב אנחנו נעשה את זה עד 12 ואפילו אולי עד 36 תשלומים. לאחר מכן אנחנו חייבים ללחוץ שאנחנו מסכימים לתקנון ובצע. אחרי שלחצנו בצע זה מעביר את הכסף ששילמנו לכאן, רק אחרי שהאדמין, המנהל או אני או אחד האנשים מצוות האתר מאשר את התשלום. אתם רואים פה היתרה שלכם תתמלא, ואז מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להמיר ל-WMZ את הסכום שאתם רוצים להמיר. נגיד יש לכם פה 4,500, אתם רושמים 4,500, רושמים את מספר הארנק שלכם, עושים המיר ווב מאני. אנחנו רואים את זה תוך כמה שניות, אנחנו מקבלים SMS והתראה לאימייל, אחד מהצוות שלנו יבדוק את ההפקדה, את הכרטיס, אם הכל תקין, תוך 5-10 דקות אתם מקבלים את הכסף. עכשיו, אם עשיתם הפקדה בנקאית, קודם כל אתם הולכים למלא יתרה, קודם כל אתם מפקידים כסף לפרטי הבנק האלו. חשוב לציין שבהפקדה אחת אתם לא יכולים להפקיד יותר מ-50,000 ש"ח, אחרת אנחנו נצטרך ממכם כל מיני מסמכים. אז נגיד הפקדתם 10,000 שקלים, אתם שומרים את החשבונית אצלכם, ואז אתם הולכים לכאן, מלא יתרה, וכאן אתם רושמים את הסכום שהפקדתם, תשלום. אנחנו רואים את זה, כמו שאמרתי לכם מקודם, אנחנו מקבלים SMS, בודקים את זה, אם הכל תקין וראינו את הכסף, אנחנו ממלאים לכם את היתרה, וכאן אתם יכולים למשוך לווב מאני.
חשוב לציין שכשאתם משלמים עם כרטיס אשראי, אתם יכולים, גם אם שילמתם עם 12 תשלומים ויש לכם בבלנס 4,500 ש"ח, אתם יכולים למשוך את זה לחשבון הבנק שלכם. כדי למשוך לחשבון הבנק שלכם, אתם לוחצים כאן, כרגע אתם לא רואים את זה, כי כמו שאמרתי לכם מקודם, אתם צריכים למלות כאן את פרטי חשבון הבנק שלכם, שם הבנק, נגיד פועלים, סניף, מספר חשבון ושם בעל החשבון. ואליו אתם תוכלו למשוך את הכסף גם אחרי שתמכרו לנו ובמאני, או גם אחרי שתעבירו מהאשראי שלכם לבלנס של האתר מזומן. אז פה יש לכם גם בקשות ממתינות שאתם יכולים לראות את כל הנה אתם רואים, כשהפקדתי 4,500 זה ממתין לאישור. אחרי שזה יאושר, אחד המנהלים יאשר, אני אראה את זה כאן. בטח גם שמעתם SMS ברקע, שזה שלח לי התראה שמישהו שילם באתר, כך שאני אוכל לראות את זה בהקדם האפשרי. תמיכה טכנית, זה גם כן אחד הדברים החשובים. אתם יכולים להיכנס למשרד האחורי, ללחוץ על תמיכה, בנושא לרשום את הנושא, וכאן אנחנו גם כן מקבלים SMS, ואנחנו נראה את זה ישר, נטפל בכם בהקדם האפשרי. כאן היה בוריס, אני שמח שאתם לקוחות האתר שלנו. כל דבר שאתם צריכים, הטלפון שלי, הטלפון האישי שלי, הוא 054-812-4323, כמו שגם רשום לכם באתר. אז שמחתי לעזור, והמשך יום נעים.